ברדת. תחנה ד' גטו, בבקשה, מי את? אל 1-8 לבורלה 39. טובה. שומע 2-6. כמה קוצ'ים יש לנו? 7 זה קוצ', יש עוד אחד? כל קוץ' זה פרח, חבבי. אבל יש אחד צרצר וטרדר כזה, הלו? תנו לקח את בן ציון. בן ציון, כן, הוא היה במקום. בלפום. יעלום, עובד יעלום. הגנה שוטר. מזרחי תפקידו לידך, מזרחי 279. לא אוהב את הבחורות הישראליות, אתה יודע, לא יודע. לא מצליח להתחבר אליהן. הייתי בגרמניה 3 שנים. 3 שנים, אני לא מצליח להתחבר. חזרתי לארץ לפני חודש. יש ברחוק? שתיים. כן, בנבי שרת יש לי, ברחוק יש לי 2. הבחורות בגרמניה לא כמו פה. בחורה, ששני ההורים של הנאצים, רסי. אתה מגדל אותה פעם בארץ, פעם בגרמניה, יוצאים לך שני דברים לא דומים. זאתי שנולדה בארץ, הופכת להיות איזו פקידת תואר חשוכה בלי תעודת זהות. וזאתי שנולדה בגרמניה, זו השקעה יפה. שם אתה רואה תוצאות. אוויר דה שפק טוסי, כמו שאומרים. מה הבעיה? אלה שדיים, שם אתה רואה נוכחות. ז'בוטינסקי 112 זה תור כללי. עמידה יציבה על הקרקע, ראש מורם, ותחת זה תחת, תשמע. אתה מכיר את עולם הסוסים? קח סוס צעיר, תן לו ויטמינים. תן לו ויטמינים. פנק אותו, מצא איתו לשדה. יצא לך סוס אליפות. יפה, בריא, שזוף. קח סוס אחר, שים אותו בצל. כל הסדרנים, לא תיתן לו לאכול, אתה יודע מה יצא לך? פקידת דואר חשוכה, זה מה שיצא לך. לא בוקר טוב, לא בוקר אור. אתה נכנס לסניף שלך. רק טרחת על הסניף. תוקעת לך מבט שתלך מפה, לא רוצה לשרת אותך, לך לסניף אחר. עוד עושה לך טובה שהיא מחזירה לך את העודף שקנית מהבול לחו"ל. זה הקטע בארץ. אף אחד לא בא להגיד לך בוקר טוב. כולם, אבל כולם שמים עליך זין. בוקר טוב פשוט בארץ. מהמשמרות בטיחות ועד המוכר בחנות. אתה רוצה לעבור במעבר חצייה, לא נותנים לך. אתה בא לקנות מים מינרליים בתחנת דלק במבצע, שישייה ב-7 שקל. אז אתה קונה שישייה ב-7 שקל, חוזר הביתה, אתה מגלה שהמים זה מהאסלה של השירותים בתחנת דלק. אתה נוסע סוף סוף לחו"ל. קונה מצלמה, בדיוטי פרי ב-$300. אתה מפתח את התמונות, רואה שיצא לך חושך. למרות שצילמת ב-900 אסה. על הזין! יהודים. רק ככה שרדנו 2,000 שנה. אז נהג על בפינור. בקטנה, מי ישים לב? אז אמרתי לעצמי, אני חי במיט של זבל. חי בזבל של איכות חיים. מה זה בזבל? במיט של הזבל. במיץ מיץ של הזבל.
3-8 על מקום. אבל אני חי, אתה יודע, אני חי במקום, אבל אמרתי שאני אוכל לשטוף את העיניים. אבל עם מה אני אשטוף את העיניים? בחורה בת 18, שבמקום להיות רומנטי, לחכות ממתחת לבית עם פרחים, רק רוצה להתגייס לקרבי, להחזיק רובה ביד ולתזז אותי כמו מנייקית. אתמול זיסו, אחד מהתחנה, ניסה לשדך לי איזה מישהו. משהו ברמה הוא אומר. וואלה, זאת איך שהיא נכנסת לרכב. עוד לפני ערב טוב, שואלת אותי אם אפשר לאשר. מה, את בחקירה צבאית? אף אחד לא ביקש לראות אותך באור, אז מה פתאום עשן באוטו? הבלגתי. לוקחת סיגריה, מה היא שואלת אותי? מה עשית בצבא? אין על דינק, מה אכפת לך? מה, על מתחקר צבאי? מה רצה תוקה? לא רוצה לדבר על רוזו. רוצה לדבר על רומנטיקה. שנסון דמור, יודעת מה זה. פחות קרוב. פחות קרוב קצת. אני יושב במונית. מדבר, אתה יודע, אני שומע שירים יפים. מדבר, מעביר את הזמן עם הלקוחות. לפניו. זאתי מחזירה אותי לצ'בלאות, לפריקסטים, לקשם, לשכמיות, לחרמונית. עוד רגע אני פותח את הדלת בנסיעה ואוספים את העצמות שלך, החבר'ה קדישה, יא מכת מנהל. אני חושב על שתי כוסות יין, זאתי חושבת לי על אפה. וואלה. אוקיי. ו-42 לבית הרימון. אבל אני הומניטרי. אוקיי, מי עוד? אם הייתה מזמינה אותי אליה הביתה, אני לא הייתי אומר. ארבע. אולי הייתי אומר אולי, אבל כנראה שהייתי אומר. בשרת 80, אדם לא שומע, לא מדבר, אתה לוקח אותו את כל 84. אז אני שואל אותה, מה עם הלילה? אומרת לי, תשמע, מחר יש לי ניירת במשרד, אני קמה מוקדם בבוקר. וואלה, תחי את הרגע, יא אפורה! שבע ביהודה, המחר בי... בטוח הכל שם? אפילו נשיקה. שבת שלום, ראובן, שבת שלום. עזוב. מה אומר ראובן? תקבל אותו. כן, שבת שלום, ראובן, מה אומר? אבל בגרמניה... ב-84... תרד לקבל את המבוגר שימצור לדעת מגדעון. קודם כל נקי שם. מסודר. שם אתה לא תדרוך על חתיכה של חרה. ואם אתה דרכת חבל על הזמן של הכלב. עינויים. עינויים. תראה, שם הכל 1-0. אין אמצע. אנשים מחייכים לך בבוקר. אתה מקבל פרחים מבלונדינית באוריגינל. אתה לא מבין אותה, היא לא מבינה אותך, ויש ביניכם איזו הבנה מובנת מראש. ואיך שהם אוהבים ישראל. וואלה, רק תגיד שאתה מישראל, איזה כבוד הם עושים לך. בייחוד אם עשית צבא. לא יצא לי לראות נאו-נאצים, אבל יש להם מזל אלה. חבל על הזמן מה הייתי עושה להם, הייתי יורק להם בתוך הפנים. מזונה. אבל שלא תחשוב שאני לא יודע, אני נקמתי בהם. נקמתי בהם נקמה ששמעון ויזנטל צייד הנאצים לא היה, לא היה חושב עליה. תאמין לי, אני אנסתי את נשות נשותיהם באבו אבו בעזרת השם ירחמו. אצלי כל אישה ובת הדליקה נר שבת. הייתי גונב דברים בסופר,
ככה, קטנים וזה, בלי שאף אחד ישים לב. פה בארץ... פה בארץ, אתה יודע, אתה... שמים עליך, אתה יודע, בודקים אותך בפינות, כאילו שמים לך מראות עגולות כדי לפקח אליך, שמים עליך שומרים של ביטחון ובודקים לך בתיקים. שמה? כלום. נדה. אתה יודע, וגם אם תופסים אותך, מה הם יכולים לעשות לי? היום לא יכולים לעשות לי כלום, כי אני מישראל. אני כבר אי אפשר לעשות אותי סבור. אני, יש לי מדינה. למה חזרתי? תשמע, האמת התגעגעתי לאוכל. כמה אפשר לדפוק חזיר ברוטף בירה? אתה עושה את זה חודש, חודשיים, שלושה חודשים. בסוף לא בא לך לשלשל כל הלילה. אז אתה עובר לדורום דונון. זה השווארמה של הטורקים והמנאים. בסוף גם נמאס לך מזה ואתה חוזר לחזיר. ככה שלוש שנים. תאמין לי, לא קל. אני מנסה למצוא פלוסים בארץ, ולא קל לי גבר בכלל. הוא רוצה להגיד לך בוקר טוב, איך הוא רוצה לברך אותך, תשמע. וואלה! יאללה! תגיד לי, הקורא שזה זכות קדימה? כוס עמק! חושבת זאתי באלכסנדר. כולם ידעו את מה שהיא הסתירה, ולי לא סיפרה ולא... בלי להם אותו דבר, אותו חרה. בוקר טוב, פשוט פער, מי את? הנה, אנחנו כבר מגיעים. שנייה. 91 ד'. נראה לה כבר שהתחלף הרמזור. תאמין לי, בגרמניה הרמזורים מתחלפים יותר מהר. אמרתי לה מגיש. שעות מפינים. ואני אומר לך, כל רמזור פה בארץ לא יאומן. 5 דקות. תאמין לי, אני יכול לשחוק בינתיים. רוצה סוודר לחורף? מה? ברוך השם. הולך להשפות. קוזק, מה רוצה קוזק? כן, קוזק על מגור שלום. הגענו. 35. 35.